לא יודע מה איתכם, אני מתרגש. כבוד הרב הראשי, הרב דוד לאו, הרב מרגי, יעקב מרגי, שהוא יושב ראש ועדת החינוך ושותף אמת, הוא לא כאן, אבל חשוב לי להזכיר אותו גם. רמי חדד, המשנה למנכ״ל של הקריה האקדמית, עורך דין משה שימוני, יושב ראש הקריה האקדמית בירושלים, דוקטור יחיאל לסרי, ראש העיר המצוין כאן, פרופסור יובל אלבשן, דיקן הפקולטה למשפטים, וכמובן הרב פוגל, בוגרים יקרים, ואתם יודעים מה? מעל הכל המשפחות. אני חייב לפתוח, אין עוד טקס סיום ששומעים בכי תינוקות ברקע, וזה כל פעמונים, זה כמו לשמוע פכפוך נחל, זה נפלא. אני באמת מתרגש יחד איתכם, ואני חושב שהיום יש עוד 184 סדקים בתקרת הזכוכית של החרדים במדינת ישראל. כי כל אחד מכם יוצא לדרך. ואתם יודעים, עברנו לפני שנתיים עידן לא פשוט, עידן של איבה, שכביכול אם נתנפל על החרדים משהו טוב יקרה. ואותו עידן האיבה זה התקופה היחידה בעשור האחרון שהייתה ירידה בקצב הצטרפות חרדים להשכלה גבוהה. כל הזמן עלה, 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 הייתה התנפלות, ירידה. הפסיקה התנפלות, העלייה חזרה. כי הדרך היא בהידברות ולא בהתנפלות. באהבה ולא באיבה. מעולם לא קרה שבתקופה כל כך קצרה נגרם נזק כל כך גדול, אבל אנחנו מתקנים כי יש רוח חדשה בישראל. אתם רצויים. עכשיו עזבו פוליטיקה, עזבו דיבורים גבוהים, בואו נדבר עליכם ועל מחר. תראו, למדתם מגוון נושאים, ואני רוצה לתת פשוט כמה עצות לדרך. אני אגיד לכם כמעסיק, שעסקתי מאות עובדים, מה אני חיפשתי ומה לא חיפשתי. היום במגזר הפרטי לא מעניין התיוגים, קצת מעניין למען האמת, יש גיבנת מסוימת. אני לא... נדבר אמת, יש גיבנת מסוימת. קצת יותר קשה לאדם חרדי מאשר אדם לא חרדי. ככה, כי יש דעות קדומות, זאת האמת. בסדר? אבל, וזה אבל הגדול, בסוף בסוף, אם אני מנכ״ל חברה, מה שמעניין אותי זה להביא תוצאות, וכשאני מראיין מישהו, רק מעניין אותי דבר אחד. מעניין אותי אם מישהו הזה יכול להביא ערך לחברה שלי. ומה חיפשתי? מה שחיפשתי זה יותר מאשר ידע, זה תכונות. וכמעט כל מעסיק מחפש תכונות. התכונות העיקריות הן חיוביות, זאת אומרת אופטימיות. לא כיף להיות עם אנשים פסימיים. יכולת בין אישית לתקשר. היום אין כמעט עבודה שהיא לא עבודה צוותית. וזה נורא חשוב. היכולת הבין אישית היא קריטית לא פחות מעוד ידע מסוים במנהל עסקים או במשפטים או בכל דבר אחר. מחפשים הגדלת ראש. כלומר, תיכנסו לעבודה, בסדר, תתחילו לעשות את מה שמצופה, אבל גם תזמו מעבר, תראו מה לא מספיק טוב, ותתחילו לתקן, לא בעצות אלא במעשים. ואז מהר מאוד היום, מהר מאוד אפשר לטפס. אני חייב לספר סיפור מהבוקר. כשאני התחלתי בחברה שלי, לקחתי מנהלת משרד, שקראו לה ליסה, מנהלת משרד, לא עשתה תואר. היום היא סמנכלית שיווק באחת מחברות ההייטק הכי גדולות בישראל, קלטורה זה נקרא, ומעולם אגב היא לא עשתה תואר, כי היא פשוט הוסיפה ערך בכל מקום. היא הייתה חרוצה, נחושה, מקסימה, מחייכת, מביאה דברים לקרות, גורמת לדברים לקרות. זה מה שהיום מחפשים. זה מה שהיום מחפשים. אני גם מפציר, לפחות בחלקכם, יש בגדול שלוש אופציות. המגזר הציבורי, להיות שכיר במגזר הפרטי, או ליזום, להקים עסק. הכל לגיטימי, הכל רצוי. עובדתית היום יש הרבה יותר חרדים שמתקבלים למגזר הציבורי,
ופה יש פריצת דרך ממשית, אין מספיק במגזר הפרטי, ולכן אני כן ממליץ, מי שיש לו את הגן הזה של הרצון ליצור חברה עם הצרות, זה לא ישנים בלילה, אבל מצד שני זה מעין הבייבי שלך, זה מעין תינוק כזה שאתה מגדל וצומח, זו דרך מקסימה, זו דרך חיים מדהימה, דרך היזמות והיצירה. ואז הייתי נותן שתי עצות בלבד. העצה הכי חשובה, תמצא או תמצאי שותף או שניים מעולים. זה הכי חשוב, לפני הרעיון, עוד לפני שאתם יודעים, כשאני הקמתי את החברה שלי, קודם מצאתי את השותפים ורק אחר כך הבאנו רעיון. בדרך כלל חושבים, יש בן אדם, יש לו רעיון לאיזה פטנט, רעיונות, לא כזה חשוב. כי ממילא הרוב נכשל וצריך לשנות 20 פעם בדרך. כמעט כל מסע יזמי מתחיל באלף ונגמר בחט. בכלל לא, קהל חרדי בטט, לא בחט. ולכן, הרבה יותר חשוב עם מי אתה יוצא למסע חיים הזה, מאשר מה הרעיון הנקודתי כרגע. מכירים את המדבקות הצהובות האלה, הפוסטיץ שמדבקים על המחברת? החברה שיצרה, מייצרת אותם, נקראת 3M, היא החלה כחברת קריאה, קריאת פחם. מה הקשר בין קריאת פחם למדבקות הצהובות? אין קשר, כי החיים העסקיים הם זיגזג. לכן, אולי הדבר אבל הכי חשוב, זה יהיו אכזבות וההתחלה תהיה קשה, ויגידו לכם פעם אחת לא, ואולי גם שלוש פעמים לא, ממשיכים. ממשיכים. ובפעם השביעית כן. זה בסדר. יגידו לא, זה לא מקרין עליכם, או זה לא כישלון שלכם. זה אומר שכרגע החברה לא מצאה בדיוק את החיבור. אז צריך להתמיד, זה כמו איש מחירות, הוא ממשיך וממשיך ובסוף פורץ. אל תתייאשו. השמיים עם הגבול, גם אם אתה ירא שמיים. חברים וחברות, אני מלא שמחה לראות אתכם, מאמין בכם, אתם רצויים, מדינת ישראל וכל המגזרים מחפשים אתכם לטובה. מאחל לכם המון הצלחה ותודה רבה למשפחות. תודה רבה.